ארבע דקות עכשיו בגלגלץ, ואנחנו ממשיכים דיווחי התנועה. טוב, אז אנחנו מתחילים עם כביש החוף שעדיין עמוס מאוד ממחלף קיסריה עד אולגה. זה קורה בעקבות תאונת דרכים. 50 דקות ייקח לכם פחות או יותר לעבור את המקטע הזה, אז היו סבלנים. בכביש מספר 6 לדרום עמוס ממחלף תל קשיש עד עין תות, 25 דקות. בכביש מספר 4 לצפון עמוס מפורדיס לכיוון צומת הקליפ, 20 דקות ייקח לכם לעבור את המקטע הזה. ואנחנו יורדים לדרום, בעקבות פסטיבל דרום אדום, בכביש מספר 232 עמוס מצומת סעד עד בארי, 35 דקות, ובכביש מספר 34 עמוס מצומת ערב עד יד מרדכי, חצי שעה של עומס. חברים, אנחנו יודעים שהיום יום יפה, שמיים בהירים, נגד האוויר נוח ונעים, כולנו יצאנו לטייל, כולנו יצאנו ליהנות. בבקשה, בבקשה, תהיו סבלניים, תהיו נינוחים, תהיו רגועים, ובעיקר תהיו מרוכזים בכביש. אם יש לכם איזה שהם דיווחים אלינו, עדכונים, אנחנו כאן בשבילכם, 1-800-8918, או בוואטסאפ שלנו, 052-90-2002. אנחנו ממשיכים עכשיו עם שיר שישמע קצת אופטימי. מצפים לעליות החום בקרוב, שיחזור כבר הקיץ, למה אנחנו יכולים רק לדמי?